טוב, אז עכשיו אתם רואים את דוד מסיים את הקובייה ההונגרית. סוף סוף. בוא נראה כמה זמן. תעצור. 3 דקות. סופה. טוב, מה עושים עכשיו אחרי שסיימנו עם הקובייה? מה זאת אומרת? מה עושים עכשיו? אתה אלוף ישראל, לא? גם אלוף ישראל, אבל תחשוב, גם סיימנו ביחד את הלימוד. לא ביחד, אבל סיימנו כל אחד לימודים, כאילו, מה שהוא רצה בהצטיינות. גם הלכנו לעבוד את כל אחד, בעבודה שלו אתה בסטארט-אפ, אני בבית השקעות. עברנו לגור בתל אביב. עברנו לגור בתל אביב, לשנינו יש חברות, מי שרצינו בוא נגיד ככה. קובייה הונגרית סיימנו. מה נשאר לעשות? האתגר הבא? 1,000,000 שקל. מה, כאילו בבת 1 מיליון שקל? איזה מיליון שקל? מכה, כן, מכה. 1,000,000 שקל. איך נעשה את זה? מה עם המרוץ ל1,000,000? וואי, המרוץ ל1,000,000 זה יהיה גדול. וגם אם יש לך בדיוק וידאו, בטוח שצריך לשלוח שם וידאו. יאללה, אני שומר את זה. חזק. תציין את עצמך עוד פעם, שידעו מי. כן? יאללה, המרוץ ל1,000,000.